אנחנו כבר שעה וחצי על המטלה הזאת. מה יעזור לי בחיים היסטוריה? היסטוריה זה בדיוק מה שמלמד ומסביר לנו מה שקורה בעולם. נו באמת, כולם יודעים שמה שמסביר את העולם זה פיזיקה, כימיה, ביולוגיה. עובדות, מספרים, לא סתם סיפורי סבתא. סיפורי סבתא? מה שאתם, החנונים, לא מבינים, זה שהעולם הוא יותר מסתם מספרים ונוסחאות. אני חנון? אני לא מבזבז זמן כמוך על בלבולי מוח. בלבולי מוח? רק בגלל אנשים רובוטים כמוך, החברה הופכת להיות רובוטית וקרה. ובגלל אנשים כמוך, מעופפים ומנותקים, יהיו לנו יותר פילוסופים מובטלים מאשר מדענים. וואו, מה זה הדיבור הזה? חנונים, דרמטיים, רובוטים, מובטלים, מעופפים. תפסיקו לרדת ולהשפיל לך את השני. טוב, צודק, זה לא היה דיבור לעניין. וואלה, נסחפתי, מתנצל. או, עכשיו אתם נשמעים הרבה יותר טוב. יאללה, רציתם אותי רעב. הולכים לאכול משהו? יאללה, המבורגר. השתגעת? בשר זה רצח, רק סלט. תרגיעו, אני אחליט. פלאפל. יאללה, זורם.